שתיים, שאף פעם לא קורה נגד זה שהוא רוצה. זאת אומרת, להגיד כל מה שאלוהים רוצה קורה, ורק מה שאלוהים רוצה קורה. אלוהים הרגיל, כל מה שהוא רוצה קורה, ורק מה שהוא רוצה קורה. זאת אומרת, לא יכול להיות שיקרה משהו בלי שהוא ירצה, ולא יכול להיות שיקרה משהו שהוא לא רוצה. אבל אם אנחנו, עכשיו, אם אנחנו נגדיר את אלוהים, אתה רוצה לחזור להסביר את זה? יש פה שני דברים. אחד, זה כל מה שהוא רוצה קורה, דהיינו, לא יכול להיות שהוא ירצה ולא יקרה, ושתיים גם הפוך, לא יכול להיות שיקרה בלי שהוא ירצה, או שהוא ירצה הפוך. רוצה להסביר את זה? אז בוא נחזור אותם. אלוהים, כל מה שהוא רוצה קורה, ורק מה שהוא רוצה קורה. יש גם את הפרספקטיבה הפוכה. רגע. אבל מה אנחנו בעצם שוללים? אנחנו רואים, תראה, אלוהים, כל מה שהוא רוצה קורה. אם הוא ירצה משהו, זה יקרה. ולא רק, דהיינו, אף פעם לא יכול להיות שהוא ירצה ולא יקרה. אבל מה אנחנו שוללים פה? כמה דברים. אחד, שלא יכול להיות שיקרה שהוא לא רוצה. לא יכול להיות שאלוהים יגיד, אני לא רוצה ושזה כן יקרה. זה לא יכול להיות. לא יכול להיות. זאת אומרת, שאלוהים ירצה משהו ושיקרה הפוך, זה אין מצב. ובית כל, שלא יכול להיות שיקרה משהו שאלוהים לא רצה אותו קודם. יכול להיות שאלוהים לא נגד זה, אבל לא יכול להיות שזה קרה בלי שאלוהים ירצה. כדי שזה יקרה, צריך שאלוהים ירצה שזה יקרה. ואם אלוהים ירצה שזה יקרה, זה יקרה. עכשיו, אם אתה חושב שאלוהים פירושו שכל מה שהוא רוצה קורה, ושאף פעם לא קורה נגד רצונו, וששום דבר לא קורה בלי שהוא רצה את זה קודם, אם זה מה שאתה חושב, ואחר כך יש לך את הוידאו, ואז זה עושה לך סדר בראש, אתה יכול לרשום בדיוק, רוצה, קורה, קורה, רוצה לראות את ההבדלים, זה היתרון. עכשיו, אם אנחנו נאמר שאלוהים, כל מה שהוא רוצה קורה, ואף פעם לא קורה משהו בלי שהוא ירצה, אז באמת, כל בן אדם, או מישהו או משהו, שלא קורה כל מה שהוא רוצה, ולא כל מה שקורה זה הוא רוצה, אז הוא לא אלוהים, זה נכון. אבל אלוהים הראשון בשרשרת, הראשון, לא מה שאנשים מדמיינים שזה אלוהים, הוא שנמצא בראשון, אצלו גם כל מה שהוא רוצה קורה, וגם כל מה שהוא רוצה לא קורה, וגם כל מה שהוא רוצה קורה הפוך. וגם קורים דברים שהוא רוצה, וגם קורים דברים שהוא לא רוצה, וגם קורים דברים שלא אכפת להם קורים או לא קורים. והכל בו זמנית. עכשיו זה, לא, עכשיו זה אלוהים אחר, נכון? אבל כשאני מדבר על להיות אלוהים, אני לא מדבר על אלוהים שהוא רק משהו מסוים. אני מדבר על האלוהים שבו זה לא משנה בכלל אם אתה רוצה או לא רוצה. זה לא משנה אם זה קורה או לא קורה. יש לנו שתי נקודות ייחוס. האם אני רוצה, האם זה קורה. אלוהים רוצה וזה קורה. עכשיו, לא יכול להיות שקורה כשהוא לא רוצה. זאת אומרת, אם הוא רוצה, זה קורה. אם הוא לא רוצה, זה לא קורה. אם זה קורה, הוא רוצה. אבל באלוהים הראשון האמיתי, אם אני אשאל את הראשון, תגיד לי, מה שאתה רוצה קורה? הוא אגיד לך, אין הבדל בין קורה ללא קורה, ואין הבדל בין רוצה ללא רוצה. עכשיו, אם אתה אלוהים כזה, אז אין לך הבדל בין קרה לא קרה, לבין רציתי לא רציתי. זאת אומרת, שאם אתה קורא בספר, או באיזה ספר אחר אפילו, ומבין שאתה אלוהים, ואתה חושב שאלוהים, כל מה שהוא רוצה קורה, אז אתה נכנס לביוס. אבל מה זאת אומרת? אם אני חלק מאלוהים, ואם אני אלוהים, אז איך יכול להיות שיש דברים שקורים נגד רצוני? ואין לי זכות. אבל אם אתה מבין, זאת אומרת, אם אתה תגלה שאתה אלוהים, אבל גילית את האלוהים הלא נכון, גיליתי שאני אלוהים, אבל לא האלוהים הנכון, אז אתה עכשיו מתחיל להתבאס. אבל מה זה עכשיו נהיה לך עוד יותר רע? כי קודם אתה אומר, למה קורה לי נגד רצוני? כי אני לא אלוהים. עכשיו אתה אומר, מה זאת אומרת? אבל אני אלוהים, למה קורה לי נגד רצוני? הרי אלוהים הכל צריך להיות כרצונו. אבל אם אתה מגלה את האלוהים הנכון, אז אתה אומר, אני אלוהים הנכון, ואין אצלי הבדל בין רוצה, לא רוצה, קורה, לא קורה, ואז שום דבר, ואז אתה כבר רואה את כל הפרספקטיבות. אתה הבנת מה אני הסברתי? כן, הבנתי, אבל איך זה מתייחס כאילו ל... הרי... אתה רוצה להגיד מה הבנת? לפני השאלה. קודם מה הבנת, רק השאלה. ככה עובדים מסודר, לא? כן. כמו שמישהו אומר, בוא נעשה כפל וחילוק, הוא אומר לו, בוא נסביר חיבור וחיסור, הוא אומר, לא, הבנתי, אבל תסביר לי, רגע, אבל תסביר מה הבנת.
אוקיי. ומה החיסרון בסנדל? במסודר. אין חיסרון. אני יודעת למה, אני יודע שאתה... כן. אני כבר לא יודע שאתה התפיסה המעוותת שלנו, כי מה שאנחנו חושבים שאלוהים, שכל מה שכל... היא מעוותת? מעוותת חלקית. מעוותת חלקית, כן. לא, כי היא גם נכונה חלקית. נכון. אבל אם אתה יכול, היא גם נכונה חלקית. תלוי מאיזה צד מסתכלים. מצד הזה היא מעוותת, מצד הזה היא נכונה, מצד הזה היא נכונה חלקית, מצד הזה... תלוי מאיזה צד. נכון. אוקיי. אוקיי. עכשיו, זה אומר כאילו ש... מצד ילד שמה שאנחנו... שרוב האנשים חושבים, כן? נכון. שרוב האנשים חושבים, שכל מה שאלוהים רוצה, אם אני למשל אלוהים, אז מה שאלוהים באמת... איך האנשים תופסים את אלוהים? כאילו, התפיסה של אלוהים, שכל מה שקורה זה אלוהים רוצה שיקרה. ושיכול להיות שיקרה בלי שאלוהים רוצה? כל מה שהוא רוצה, קורה. נכון. שני הפרספקטיבות. שני הצדדים. כן. אוקיי, ואז? ואז יש פה דילמה, כאילו, בן אדם אומר לעצמו, מה, אם אני אלוהים, אז למה לא... יש דברים שקורים ואני לא רוצה אותם, כן? או יותר מזה, שהם קורים בלי שאני ארצה אותם. זאת אומרת, הפרפר הפך עכשיו בחוץ. אני לא רוצה את זה, אבל אני לא זוכר שאני רציתי את זה קודם. גם הם קורים לי אפילו דברים כרצוני, אבל לא אני רציתי את זה. אז למה אתה אומר לי שאני אומר, אני לא זוכר שאמרתי לפרפר, הוא אפילו אוהב לי שאמרתי לו. אוקיי, ואז זה הוכחה, שאתה לא אלוהים באמת. אז זה, אתה לא אלוהים הזה. הזה. אוקיי. מבחינת האלוהים האמיתי, כמו שאתה אומר. מה זה אומר אמיתי? למה אני קורא לו אמיתי? כי אצלו אין הבדל בין... כי בראשון, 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 בראשון... בין הרצון שלו לבין ה... לא. זה שהוא רוצה שיקרו דברים מסוימים, או שלא קוראים דברים מסוימים. שניים. אין הבדל בין קורא ללא קורא. מה זה נקרא קורא? קורא זה יש. קרה שהפלאפון פה. קרה שאין פה פלאפון. אבל אם אין הבדל בין יש להם, אז מה קרה? שיש פה פלאפון או שאין פה פלאפון? אין הבדל. אם אין הבדל בין יש להם, אז אי אפשר להגיד קרה או לא קרה. כי זה אותו דבר. ואם אין הבדל בין יש להם, אז גם אין הבדל בין רציתי או לא רציתי. כי מה זה רציתי? יש לי רצון, אין לי רצון. זאת אומרת, אם ובראשון, כשאין הבדל בין יש להם, אז אין הבדל בין קרה ללא קרה, ואין הבדל בין רצה לא רצה. ואז... ואם אתה מבין, ואם אתה מצליח להתחבר לזה, אז? אם אני מצליח להתחבר לזה, אז... אם אתה מבין את זה, אם אתה מצליח לראות את... מה זה מה להתחבר לזה? הכוונה לראות את הדברים גם דרך הפרספקטיבה הזאת. זאת אומרת, שאתה קם בבוקר לעבוד, כי אתה רוצה לעבוד, ואתה גם לא רוצה לעבוד, אוקיי?